חודש, אני מיטב וברוכים השבים לערוץ שלי. אז היום, לכבוד השנה החדשה והארוחה החגיגית, אני רוצה להתארגן ביחד איתכם ולהראות לכם איך בחרתי להתאפר לכבוד ראש השנה ומה בחרתי ללבוש. אז בואו נתחיל. לפני שאני מתחילה להתאפר, אני רוצה להתחיל בפנים כמה שיותר נקיות, אז אני מתחילה עם המסיר איפור הזה של גרניאי, שזה המים המסלריים. ואני עוברת ברפרוף על כל הפנים. כדי להוציא כל שומן מיותר שיש לי, או לכלוכים. ולשלב הבא, קצת בליסטיקס על השפתיים, כדי שהן יהיו מלאות לחות לקראת האודם שנשים עליהן. וזהו, עכשיו אפשר להתחיל להתאפר. אז תמיד כשאני מתחילה להתאפר, אני מתחילה עם איפור העיניים, כי תמיד יש נפילה של הצלליות, אני רוצה לחדד את הזווית, אז אני לא רוצה לחזור על סתם שלבים כמה פעמים, אז אני פשוט... ושם מתחילה עם העיניים, וזה הכי קל ופשוט בשבילי. לבסיס אני שמה כמו תמיד את הסופט אוקר של מק. אז היום אני הולכת להשתמש בפלטה הזו של ג'קלין היל, כי היא באמת, יש בה את כל הגוונים בדיוק שאני רוצה, יש בה גווני מעבר מספיק בהירים, את הוורוד זהוב שממש אהבתי והוא יהיה לי ממש מתאים עם השמלה, אז זה יהיה לי מעולה. אז עם גוון סיק קרים, אני מתחילה לטשטש עם מברשת טשטושים גדולה בשקע העין, רק כדי להחזיר את הממדיות לעיניים שלי. עם מברשת טשטושים קצת יותר קטנה, אני לוקחת גוון שהוא טיפה יותר כהה, אבל לא יותר מדי, ואני שמה אותו בעיקר בזווית החיצונית של העיניים, וקצת מטשטשת לכיוון השקע. ואני רוצה טיפה לעקוף את הזווית החיצונית, עם גוון עוד יותר כהה שנקרא מוקה. עכשיו אני מחליפה למברשת R6 של מוקו, ועם אותה צללית מוקה אני עושה פשוט דקה במיסים ויוצאת החוצה כזה כמו אייליינר. הצללית השימרית מהפלטה, גיליתי שהצורה הכי טובה זה פשוט להניח אותה לבסיס שהוא קצת דביק עם האצבע. אז אני חוזרת לבסיס של הפיינט פוט של מוקה ושמה ממש קצת בפינה הפנימית. ועם האצבע אני לוקחת את הצלולית הוורודה שיש בה קצת גוונים של זהב ומניחה איפה ששמתי. עכשיו אני מברשת סינתטית ואני לוקחת את הלבן הוורוד הבהיר יותר ומניחה אותו מעל וקצת מתרכזת בו יותר בצי הפנימי של העין. עכשיו הגיע החלק הכיפי שבו אני מנקה את הזווית החיצונית עם בקרון. אני מתחילה ממש מבפנים, כי גם הנצנצים נופלים. ובמשיכה אחת אני פשוט הולכת לכיוון הסוף של הדבר. אני מתחילה בפריימר של בנפיט, רק באזור האף והלחיים וקצת במצח. למייקאפ אני משתמשת בדאבל של אסתי לאודר. אני מערבבת שני גוונים, אחד... אני מערבבת את 2N1, 3W1 ומוסיפה לו קצת מהשימר הנוזלי של פלורמר כדי שיהיה קצת יותר זוהר ויותר קליל. לקונסילר אני הולכת להשתמש בקונסילר של אי מקיאז' שאני מערבבת את גוונים מספר 2 ו-6. אז טשטשתי את הקונסילר ואני שמה גם טיפה במצח כדי לאזן. עכשיו אני מקבעת את הקונסילרים עם הפודר של אור מרסיה. נעבור לברונזר, אני משתמשת בהולה של בנפיט. ואני עושה איתה גם קצת הצללות באף. אחרי הצללות האף אני תמיד אוהבת לעבור שוב עם המברשת של המייקאפ ולטשטש את זה כדי שזה יראה יותר טוב. בסומק אני הולכת להשתמש בסומק הזה מהקולקציה שמפצח האגוזים של מק עם המברשת החדשה האהובה עליי של זויבה. יש לו צבע מאוד ניטרלי ולא כל כך חזק, וזה בדיוק מה שאני אוהבת בסומק הזה, כי אני פחות בחורה של סומק. שימר אני גם הולכת להשתמש בזה של מק, מאותו דור. אני שמה גם טיפה בצדדים של המצח, וכן מגיעה לתפוחי הלחיים, כי זה נותן מראה עוד יותר זוהר, וגם בשיא הפנימי של העין. הגבות עשיתי מחוץ למצלמה, ואני עכשיו לוקחת את המברשת שימר שלי ועוברת איתה ברפרוף עם השאריות על גשר האף
ומעל השפתיים. אז זהו, אז עכשיו מתחילה שנה חדשה, וזאת הולכת להיות שנה מאוד עמוסה, אבל מאוד כיפית. השנה האחרונה של התואר הראשון, הרבה התחלות חדשות, שנה שהולכת להיות מאוד עמוסה. אז השנה החדשה הזאת הזדמנות ממש טובה להציב לעצמנו יעדים. אני השנה רוצה לחזור יותר לכושר, פחות להתעצל, כי פעם עשיתי הרבה ספורט ועכשיו אני כבר לא עושה כל כך. זה ממש מבאס אותי. בכל מקרה שמתי עכשיו עיפרון חום בקר המים ואני שמה מסקרה. אני שמה את הבונד של קרליין כי היא פשוט מעולה והיא חוסכת ממני להשתמש בריסים מלאכותיים. אני עוברת למתחת לעיניים קצת להדגיש. אני לוקחת את הגוון מוקה, שזה החום ששמתי בזווית החיצונית. האודם שמצאתי שהולך להיות הכי מתאים למה שאני לובשת, זה האודם הזה של Too Faced, בשם Melted Fiery. זה גוון ורוד מסטיקי כזה, אבל בידי. טוב, נעבור על שיער. אני עושה פשוט שתי צמות. אני מאוד אוהבת לעשות את השתי צמות האלה כי זה ממש ממסגר את הפנים, אפשר לראות את האיפור כמו שצריך אבל השיער עדיין פזור, זה ממש קליל, זה ממש יפה ואני חושבת שזה גם הולך עם אותו הלוק. זה המראה הסופי של האיפור והשיער. אז עכשיו אני רוצה להראות לכם מה אני לובשת לחג. מה שבחרתי לשים לחג, שמלה פרודה מזרע שיש לה שרוולים מספיק ארוכים, היא מספיק סמורה, ככה שהיא מאוד סמורה לחג. ועקבים כסופים, B24/7, פשוטים, פשוטים ומנופים, עם עקב עבה, הן לא גבוהות מדי, ככה שהן כן מתאימות למראה חגיגי, אבל שהוא קצת פחות אירוע ערב. זהו, מקווה שנהנתם להתארגן איתי לארוחה של ראש השנה. אני מאחלת לכולם שתהיה לכם שנה טובה ומוצלחת ותהיה פשוט מדהימה יותר מהשנה שהייתה עכשיו. שנה טובה לכולם ונתראה בסרטון הבא.